ברוכות הבאות לפודקאסט החדש שלי ושל אודליה בערוץ האוכל, אוכלות את הרס. היי, אני לא אוכלת את הרס. את כבר אכלת, עשית גרבס, ועכשיו אנחנו נמשיך. ג'קי! זאת האמת. בואי נדבר על כל המאחורי הקלעים של התוכניות שהיינו, אוקיי? אוקיי. אני אתחיל ונתחיל מהקל אל הכבד. אני לא הייתי בתוכניות של מאחורי הקלעים. אח גדול זה לא מאחורי הקלעים, זה 24 רואים אותה. הישרדות, אבל עזבי את הישרדות. רגע, בואי נדבר שנייה על אוכל. נגיד, לי היה נורא קשה כשהתחלתי לצלם תוכניות בישול, שכאילו, אוקיי, אני מסבירה, אמנה, פתאום בא מישהו טרח, שם לי את הסיר מוכן על הזה. כאילו, אמנה מוכנה. כן, עכשיו, תמיד גם זה הרגיז אותי בתוכניות שאני רואה, שכאילו הם עושים את זה כאילו שבסדר, ממש ישבת עכשיו שעתיים, כאילו הצופה הוא חסר אינטליגנציה. או שמכניסים לתנות ופתאום היא מוציאה את זה אחרינו. אז אני כאילו רציתי נורא נורא לשנות את הדפוס הזה, ואת יודעת שעפו על זה, דווקא בערוץ הזה, בערוץ האוכל, עפו על זה, שכאילו אני אמרתי, אוקיי חברים, אתם יודעים שלא ישבתי שעתיים, ברור לכם שעשיר את זה, וכל דבר אמרתי, ואז הייתי הולכת לתנור, או שהייתי הולכת לתנור ואז באה להוציא מוכן, ואז הייתי זורקת את הכפפות ואומרת להם, יאללה, בחייכם, זה לא באמת חם, אתם יודעים שזה פה כבר מזמן, וכאלה, ואני חושבת שזה שהנגשתי את זה ופתאום הראיתי את זה, א', זה עשה יותר צפיות, זה גם שידר יותר אמינות, יותר... בוא, אהרוני, אתה לא יושב 3-4 שעות עכשיו שיצא לך התבשיל בשר הזה, ואתה אומר, אוי אוי אוי, זה חם, ואין עדים. כאילו, די, תנו קצת קרדיט לצופה. עוד נותנים לך את הכפפות האלה. נכון. אז ברור שצריך להכין דברים מראש והכל, וברור ש... שזה, אז זה מאחור הקלעים קצת של האוכל. אז בואו, תתמקדו, תתרכזו במתכון. עכשיו לא, בואי נגלה להם מסביר. את כל הסודות שהסתדו. את כל הסודות, יאללה. איזה סודות היה שם? מה אכפת לך? בואו נגלה להם מקום. מול להם שאוכלים, שמתקלחים, שמצחצחים שיניים. מה אכפת לך? מי ידבע אותנו? אוקיי. יאללה. לא, אני לא זורמת עם משהו שהוא לא היה נכון. מה אכפת לך? ג'קי. אז ככה, תקשיבו. נכון, הייתה ביקטה? אז הייתה עוד ביקטה. הייתה ביקטה לצחצוח שיניים. הייתה ביקטה לאוכל יפני, הייתה ביקטה לסושי, הייתה ביקטה לאוכל מרוקאי, כאילו כל הזמן כאילו, ובידי פעם שאתם רואים שמתמודד בורח לכם, זה כי הוא הלך רגע לנשנש משהו, הייתה מקלחת, אימאלה, בנוף של הפיליפינים, איזה מקלחת, כל סוגי השמפואים היו, אימאלה ואבאלה, הציפורליים שלי נשארו, הרי כל המדינה דברה בטח, יש לה גם פינת בדיקום היה מניקור. היה בדיקום מניקור, אודליה בחרה שלא לעשות כי רצתה לשדר אמינות. ועשו לנו גם בגלל שהיה נהיה לנו, את זוכרת מהנעליים, היה נהיה לנו אקזמות, כי הנעליים תמיד היו... אקזמות? מערת המכפלה. אז היה לנו גם כל הזמן מישהי ככה, פיליפינית הייתה יושבת ככה, איך שהיינו חוזרים מהמשימה, הייתה עושה לנו הכל במקום, חוזרים. אוקיי? עכשיו תנוחו ברחוב ותשחררו. אם היה מקלחת, אם עישנתם, אם זה, אם זה, הנה, אתם יודעים הכל עכשיו. יודע למה באמת היה. כלום ושום דבר, כל מה שאמרת, זה טיט, חוץ מה... שש על בנות לא עזרו לשיניים הצהובות שלי, אוקיי? שש על בנות, החורים שהיה לנו ברגליים, פשוט שלא היו נותנים לנו ללכת בתוך... לא היו נותנים לנו, הנה, זה רוצים מאחורי הקלעים, לא היו נותנים לנו לרדת מהסירה למים, בלי נעליים, כי יש לפעמים דגים שיכולים להרוג. אם הייתי יכולה לצלם לכם ולהראות לכם מה היה לי בכפות רגליים... בורות ברגליים, אוכל... עזבי שאת היית בשבט השני. אוכל זה כבר לא... עזבי, שבוע שלם, לכם עוד היה אורז. לא, אתם זכיתם ראשונים באורז. אנחנו שבעה ימים היינו בלי אורז. יפה, ואתם הייתם עם אש. רק על מים. אנחנו, היה לנו אורז, לא צריך להדליק אש. הם לא מבינים. עזבי שאתם שבט של חמורים, גם היה לכם... ידעתי שאסור לי לקלם. גם היה לכם את ה... ברזנט. ברזנט, באתי להגיד. ברזנט. ברזנט, ולא עשיתם איתו כלום. ישנו עליו במקום ל... לשים גגון לגשם. זה, בסוף ליה לקחה לי אותו. וואי, דן כפרה עליו, אימא, למה הוא עשה לנו שם? עזבי אותי, אני לא רוצה לקחת שם, אבל אני רק רוצה להגיד שאין מאחורי הקלעים יותר מדי. באמת, באמת, היום, אני חושבת שכל ה... אני אומרת את זה באמת לטובת הצופים, כי כבר החוויה הצפייה שלהם נהייתה כזאת שמנסים לנתח מה היה, מה לא היה, מה לא היה. בואו תנו לי להרגיע אתכם. שלמדו גם המפיקים הגדולים, מה שהיה בעונה ראשונה, אני לא יודעת אפילו לפני 15 שנה. אבל כן עשינו שם דברים, בוא נספר להם על התפוחים. רגע, אבל זו נקודה שחשוב להעביר, שמספיק שמתמודד אחד יצא ויקלל את ההפקה ויתחיל להגיד, או משהו, אף אחד לא לוקח סיכון, הכל זה פורמטים שצמודים לאיזשהו תנ"ך של טלוויזיה, אי אפשר לעשות מה שרוצים, באמת מה שאתם רואים, וחוץ מזה, איך אתם רוצים שנגיע למועצת שבט, שאנחנו רוצים לרצוח אחד את השני, ואנחנו זווהים על בטן מלאה, והרגע התקלחנו. נכון, זה משהו ש... אז כל הקיצון הזה, הוא באמת גם להביא בשבילכם את כל המריבות ומה שאתם אוהבים, הצהוב, החרדל הזה. נכון. גם למשימות, אי אפשר לבוא למשימה עם בטן מלאה. חבר'ה,
נכון. ירדתי שם 12 קילו, לא היה אוכל, לא היה כלום. לא אומרים שאפילו אורז לפעמים לא היה, כי אם לא היינו מצליחים להדליק אש, כי היה גשם. אני זוכרת שהתחננו לאורז, הביאו לנו איזה שקית מעוז'ה מגעילה בתיבת דואר אי. איך שאני פותחת את התיבת דואר אי, מוציאה את השקית, כל האורז עם נמלים. יואו! עודליה בכלל לא הייתה אוכלת, אני אוכלת המנה של עודליה. יואו! תגידי, מי את בקשר? חוץ ממני. מהישרדות? אני פני. פני. תראה, מה זה עם מי את בקשר? בואי, בסוף. השבוע דיברתי עם ליה. עם ליזה אני בקשר לא יומיומי, אבל יש דברים שאנחנו עושות ביחד. דודו הוואטה באינסטגרם, אנחנו מדברים. תראה, אני חושבת שללכת לתוכנית ריאליטי, שכיום, זה לא שאנחנו אנונימים, אבל כיום, כשאני הולכת לתוכנית ריאליטי, אני יודעת שזה עבודה לכל דבר. אבל יש, לפעמים רגע, זה נכון, ממשיך. נכון, נכון, נכון. אין ספק בכלל, אבל אם לקחתי משם מישהו חבר לחיים, אז כאילו זה בונוס ענק. כן. אבל לחזור לחיים שלך, לשגרה, ולהתחיל עכשיו לנהל חברות עם 15 אנשים, זה לא פשוט וזה לא קל. ברור שאני רואה את כולם, אני בשלום עם כולם, למרות שהיה, את יודעת, טאקלים פה ושם אחרי העונה וזה. אני מסתכלת עלייך. אבל יש מישהו אחד בטוח שאני לא איתו בקשר, אבל זה בסדר, מצד שלו. תקשיבי, אני מסתכלת עלייך, וזה כן. קטע שבאתי לאודישנים של הישרדות, ואז לקראת הסוף הבנתי שאת הולכת להיות, אמרתי, אוקיי. את ג'קי לא הכרתי, מעולם לא דיברתי איתה, לא כלום בשום דבר, ואמרתי, ג'קי, או שהיא תהיה החברה הכי טובה שלי, או שהיא תהיה האויבת הכי גדולה שלי, ואני אלך איתה שמה בקרבות. אני זוכרת שראיתי את אחותי ג'קי 3, מודה ששם, וואו, לא סבלתי אותך. ואז היה איזה, באחד המשימות שלנו, היה התחלופה, שאת באתי לקובי. לא, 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 אבל תגידי מההתחלה, אל תראה. רגע, לא, ראיתי את מעיין. בהתחלה נחלכת עליי. רגע, לא, אין לי בעיה להגיד את זה. ראיתי יופי. את מעיין, קודם כל, תמיד ג'קי הייתה מאוד דומיננטית על השטיח, וג'קי דיברה. וכן, לג'קי גם אין פילטרים, ואין לה בעיה להגיד את מה שיש לה, גם אם הבן אדם ייפגע. אין מה לעשות. לפעמים אין לנו את זה, וזה בסדר, ואני זוכרת שבאתי למעיין, ואמרתי למעיין, חשבי מסלול מחדש, זה לא נכון לך, את כאילו תעופי די מהר. א', היא יפה מהר, ב', מעיין גם רצה לספר לג'קי שאני אמרתי את זה, ואני לא מתחרטת, גם ליונתן. באתי ואמרתי, אני... יצא לי קצת לראות פרקים על ג'קי, והיא ככה וככה וככה וככה. את אומרת ששפטת אותי, בגדול. שפטתי אותך בצורה לא יפה בכלל, אכזרית אפילו, אבל ברגע הראשון שיצא לי לדבר עם ג'קי, אחד לאחד, פנים מול פנים, גיליתי בחורה שלא סתם, לא באמת, לא סתם את חברה טובה שלי, לא סתם את בחיים שלי, את נשמה ענקית, וגם שאומרים לי ורושמים לי, החברות שלך עם ג'קי מורידה לך, הלוואי וכל החברויות שלכם בחיים יורידו לכם, ואתם לא מבינים מי זו ג'קי. ותלכו כפרה עליה, ואני מאחלת לכם חברה כזאת. נקסט פרק 6. אני שרופה עליי. נקסט פרק 6. טוב, עכשיו אני רוצה לאתגר אותך. כן. וכדי שתקבלי השראה אני אתחיל, אבל האם אכלת איזה משהו? חדש לאחרונה, ואני רוצה שתביא את המתכון שלו. אני לא אכלתי משהו חדש, לא זוכרת שאכלתי משהו חדש שזה, אבל אני כן רוצה, במיוחד לעוקבים שלי, שרואים שאני ככה במטבח ומעלה להם, על השניצלים שלי. את יודעת, שואלים אותי כל הזמן, אודליה, מה הטיבול של השניצל? מה הטיבול של השניצל? אני אספר לכם, אני קונה את הפירורי לחם, שזה הכי פשוט בעולם, יש גם בטעמים, גריל וכאלה, שופכת את זה לקערה, ואז אני משדרגת את הטעם עם התבלינים שלי בבית, אני שמה קצת חווייג', קצת מלח, קצת מרק עוף, קצת פפריקה מרושלת. אתמול שמתי קורנפלקס בשניצל. מהמם! וואי, זה טעים זה היה, אותו. עם מלא. בדיוק, למוח וואו. אותו, סום סום חובה, קצת כוסברה יבשה, קצת קורקום, תערבבו את הכל. עכשיו, כשאתם גם תדאגו שהשניצל יהיה דק, זה מאוד מאוד חשוב, שהשניצל יהיה דק. בביצה אני שמה ביצה וקפה מיונז, מערבבת, ואז שאתם עוטפים את השניצל עם הפירורים, תיתנו לו ממש מעיכה. נכון. ממש, תדקקו אותו עוד, שימו אותו בשמן, ואז תיתנו את הביס. את רוצה טיפ קטן ממני? כן. אם את רוצה שזה יהיה אובר קריספי. עם קמח. לא. מה? את עושה מה שאמרת, ואז את מחזירה לביצה. באמת? ומחזירה לפירורים. לא, יותר מדי. לא, לא, לא יותר מדי. ואז מה נשאר? אין שניצל. זה הכל פירורים. מי אוכל שניצל? אם את רוצה שרק שניצל, תעשי חזה עוף. לא. אוכלים בגלל הציפוי. כן? כן. אבל יש יותר מדי. דאבל ציפוי. לא, אבל אם את מועכת, דאבל ציפוי? שכבה דקה. אהבתי. דאבל ציפוי, זה יוצא קריספי. אני הולכת לנסות את זה. אז אם אתם רוצים את המתכון המלא, זה לערוץ האוכל.
המתכון המלא של הרולאפס אצל דניאל עמית. היה לי הכי כיף איתך, כמו תמיד. אנשים לא יודעים שאנחנו נפגשות מלא, שאת ישנה אצלי, שאני ישנה אצלך, שפה, ששם. לא, אני ישנה אצלך בעיקר. שקט, איי. את ישנה אצלי. עד שאת באה אליי. אני שרופה לך שאת באה, ואת מחנכת לי את הילדים, איזה כיף זה. בוא לפה, וזה, איך מקשיבים לה. לפעמים באמת חברות אמיתית יכולה לצאת מאיזה תוכנית ריאליטי. באמת, הנה, אנחנו הוכחה. בקיצור, אכלת הרס. אוקיי. אכלת את הרס. ואת אכלת את הרס בין אמנו. נכון. Never say never no. הלאה, אופי לי מפה!